בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 6/8/26, אני עם אלוף משנה בדימוס מוטי ברקאי בביתו שביבנה. מוטי איש חיל האוויר, היה במלחמה קצין קשר חפ"ק חיל האוויר פיקוד צפון. בהמשך היה קצין קשר של חפ"ק חיל האוויר במבצע אנטבה. מוטי, ספר בבקשה את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי, בבקשה. בוקר טוב. מוטי ברקאי כאמור, יליד קריית מוצקין, חיפה, אבל גדלתי בקריית מוצקין, יליד 1949. שני הוריי הגיעו מפולין, אבי הגיע ב-39 לפני המלחמה, ואמי הגיעה ב-36. אבי עלה לארץ לבד, גם האחים שלו עלו לארץ. הוריו נשארו בפולין ונספו בשואה. אמי עלתה עם הוריה ועם שתי אחיותיה, בעקבות זה שהייתה לה אחות בוגרת יותר שעלתה 10 שנים קודם, והיא שכנעה אותם לעלות מפולין והם עלו לארץ. פולנים, דיברו בבית פולנית, יידיש, שתי שפות שלא בדיוק קלטתי אותם, אבל הוריי גם דיברו עברית על הכיפק. אבא שלי היה מנהל המוסך בעיריית חיפה, אמי הייתה רוב השנים עקרת בית. ילדות נפלאה, אני תמיד אומר, כשחגגנו 70 עשינו איזה כנס של כיתה ח' שלנו, ופגשתי כל מיני אנשים שהופתעתי לשמוע שהם לא זוכרים את זה כילדות נפלאה. אני אומר, ילדות נהדרת, ילדות שונה לגמרי מהילדות של הילדים שלי והנכדים שלי. התקופה שלא הייתה טלוויזיה ולא היה מחשב, היינו בחוץ. ואני הייתי ילד מאוד שובב ועשיתי הרבה מעשי קונדס שאני אפילו מתבייש קצת לספר אותם לנכדים ולילדים. לא, דווקא אני רוצה שתספר על זיכרונות ילדות הראשונים שיש לך. אז אני אספר על מעשי קונדס. גרנו בשיכון קומה שלישית, בלי מעלית, דירות כאלה של דלת מול דלת. הייתי קושר בחבל דלת אחת לדלת השנייה, לוקח רפיל של עט, ממלא אותו בחומר נפץ שיש על הגפרור, ממלא, סוגר משני הצדדים, שם מתחת נר, ובשתי הדלתות שם את המתקן הפיצוץ הזה ומדליק אותו ובורחים. וכל השכנים ידעו, היו באים לאמא שלי. הייתי הולך עם שקיות כאלה של כאילו של גרעינים, ממלא אותם בחול, וכל חלון שהיה פתוח הייתי זורק את השקית הזאת. הרבה מעשי קונדס, הרבה משחקי כדורגל, מאוד אהבתי כדורגל, הייתי שחקן טוב. משחקים שאופיינים, 4 מקלות, תקופה נפלאה, כמו שאמרתי. הייתי בתנועת נוער, הייתי במחנות העולים, בית ספר אחדות מאלף עד ח', בית ספר שאני גאה שלמדתי בו. אגב, גם אבי ובן נון שהיה מפקד חיל האוויר וגם הרצל בודינגר למדו באותו בית ספר. אני זוכר ששכנעתי את שניהם לבוא לכנס מחזור. באיזה בית ספר יסודי היית? זה היה בית ספר יסודי מאלף עד ח', בית ספר אחדות, זה אותו בית ספר. אחדות זה בית ספר יסודי? כן, זה בית ספר יסודי. אחר מכן, תיכון, תכף אני אגיע לזה, אבל התחלתי תנועות נוער, מחנות העולים, מכיתה ה' אני חושב. הקפדתי והייתי, כל השנים היינו במחנות העולים, יצאנו לכל מחנות העבודה שרק אפשר. בכיתה י"א הדרכתי ילדים בכיתה ז', ונשארתי בתנועה עד שהיה צריך להגשים מה שנקרא, ואז פרשתי, גם פרשתי מלימודים. לא, אני חושב שבסוף י"א לא הייתי תלמיד מצטיין במיוחד, ועברתי לבית ספר טכני, למדתי בבית ספר טכני טכנאי קשר קרקע. לפני שאנחנו ממשיכים, אני בכל זאת רוצה להחזיר אותך לנערות, הייתי אומר. זה חיים תוססים שם בתנועת הנוער, במחנות עבודה, קצת בנים בנות. תכנס לי קצת לעומק של הילדות הזאת. אוקיי, אז כמו שאמרתי, באמת הייתה לי ילדות נהדרת. ילדות, אתה יודע, גרתי בבית צנוע, 2 חדרים. יש לי 2 אחיות, אחת גדולה ממני ב6 שנים,
אחות קטנה ממני ב4 שנים, שלושתנו בחדר אחד קטן, הוריי בחדר שבבוקר או במהלך היום משמש כסלון, ובערב המיטה הופכת להיות מיטה זוגית. בית מאוד צנוע, אבל הייתה פשוט ילדות נפלאה. אני זוכר דברים מסוימים מהילדות, זה הים. היינו גרים בקריית מוצקין, כמו שאמרתי, והיינו הולכים המון לים. קודם כל אופניים. אופניים זה היה לב חיינו. אופניים, לכל מקום התניידנו באופניים, גם בקריות מאוד נוח, הכל משופע כזה. אבל יחד עם זה, לבית ספר אני זוכר שהייתי הולך עם ילקוט על הראש, והחבר'ה היו משתגעים. אם הייתי הולך עם ילקוט, שהייתי שם אותו על הראש, וככה הולך מהבית עד לבית הספר, והוא לא היה נופל. בכלל הייתי עומד על הראש, הייתי נוסע, לאבא שלי היה אופנוע, אז היינו נוסעים, הייתי עומד עמידת ראש על האופנוע כשאבא שלי נוהג. אמרתי, מעשי קונדס, שובבות, דברים כאלה. הייתי שחקן מתקות שכולם עמדו בתור לשחק איתי. מאוד אהבתי לשחק מתקות בים, כמו שאני אומר, היו עומדים בתור, מוטי, מתי אתה משחק איתי? מאוד אהבנו מתקות. בכלל, התקופה של הים הייתה נהדרת. מחנות עבודה, היינו יוצאים להמון מחנות עבודה, גם מטעם הבית ספר וגם מטעם התנועה. וכמו שאמרתי, הייתי יוצא גם עם החוג שלי, שבו הייתי בני גילי מה שנקרא, וגם עם החוג של אלה שהדרכתי אותם. אני זוכר שנים רבות אחרי שמה שנקרא כבר גדלנו, היו פוגשים אותי החבר'ה האלה שהדרכתי אותם, והיה קשר נהדר. זה היה, בכלל, הקריות, זה היה מקום נפלא לגדול בו. זה מקום שבזמנו הכרנו אחד את השני, הכל היה קטן ונחמד, וגעגועים למקום הזה. אתה יודע, מדי פעם אני מבקר, הוריי גפורים בצפון, לא רחוק מקריית מוצקין, באפק, אני מתגעגע לתקופה של הנערות הזאת. מדי פעם אני מספר לילדים, הם טועים, ואני מספר מה זה לחיות בלי טלוויזיה ובלי מחשב, ובלי טלפון סלולרי, שהיום לצערי הם כולם דבוקים על הדבר הזה. זה עולם לגמרי אחר, זה חיים נהדרים. כדורגל, כמו שאמרתי, שיחקתי כדורגל, הייתי מבקיע שערים, הייתי חלוץ, שיחקנו המון, ובאיזה אמצעים, כל כך עלובים, אבל איפה שרק אפשר היה, היינו משחקים כדורגל. תקופה נפלאה. כמו שאמרתי, הגעתי לבית ספר טכני, למדתי קורס טכנאי קשר קרקע. זה כל מה שקשור למכשירי הקשר שנמצאים על הקרקע, לא במטוסים. והתגייסתי לצבא, התגייסתי לחיל האוויר. זה היה ברור שאני מתגייס לחיל האוויר, התגייסתי בראשון לראשון 68. והגעתי לרמת דוד, לחצור. הגעתי לחצור, חודש לאחר מכן אבי נפטר. היה לו סרטן בראש, ותוך חודש הוא נפטר, ואז ביקשתי העברה, העבירו אותי לרמת דוד, לכנף 1 בצפון, קרוב יותר לבית. שם שירתתי כ2.5 שנים. שוב, תקופה נפלאה. הייתי מצד אחד בבסיס מסודר, גדול, עם תנאים של חיל האוויר, כמו שמקובל, שכולם מכירים. ומצד שני, היו לנו בתוך האגף 2 ג'יפי קאסה, קצין סיוע אווירי, ואיתם היינו יוצאים המון מחוץ לבסיס. עשיתי גם רישיון נהיגה על חשבון הצבא, והייתי גם הנהג, והייתי לוקח איתי איש צוות אוויר, תמיד עובר בשיכון המשפחות, לוקח איש צוות אוויר, ונוסע איתו למשל מטווח. היה לנו מטווח במוקבלה, שזה ליד ג'נין. מין מטווח כזה ששני עמודי חשמל, אנחנו היינו באים, תולים מטרות, ומטוסים באים ויורים, וזה בעיקר לצליפות עם התותח של האווירון. אני זוכר שבוקר אחד באנו, והיה איתנו עוד בחור,
עלינו על העמודים בשביל לתלות את המטרה, זה היה ליד ג'נין במוקבלה, והם שמו בלילה מוקש והוא הלכה לו רגל. זה היה סיפור. אבל עם הג'יפים האלה הייתי נוסע המון לחפקים. הרבה מאוד חפקים שהייתי בבוקר אוסף את טייס מהשיכון ונוסעים לחפק בכוכב הירדן. קבקו אלאווה זה מקום שמאיר הציון היה גר. היינו מגיעים לשם מוקדם בבוקר וצופים לראות אם מחבלים עוברים את בקעת הירדן. ואם היה קורה כזה דבר, היינו מזניקים ווטורים מכנף אחד, שהיו זורקים נפלם על המחבלים האלה שעברו את הגבול. הייתה חוויה מאוד מיוחדת לראות מישהו רץ שהוא כולו דלוק. הרבה לילות כאלה של הרבה בקרים שהייתי יוצא לחפ"ק הזה. אני זוכר אירוע מיוחד, יום קרב בתל אבו נידה. הייתה במלחמת התשה בינינו לבין הסורים בשנות 70, 71. לא, זה לא היה 71, זה היה 70, 68, 69, 70. קרב על המים, מה שנקרא. כן, הסורים, היו הרבה התקדשויות. אני זוכר יום אחד עלינו לתל אבו נידה, תל אביטל מה שנקרא. הסורים ירו על המוצב הזה, הג'יפ שלי היה בחוץ, הייתי בטוח שכשאני יוצא בסוף אין ג'יפ. היה ג'יפ, אבל מחורר די הרבה, אבל אפשר היה לנהוג בו בחזרה. אבל תוך כדי זה שעמדתי בתוך המוצב, עמד לידי איזה סרן מהתותחנים, בחטף רסיס, שהגיע דרך הפתח שהיינו צופים מדרכו, והוא נפל ומת במקום, ממש לידי. אירוע כזה טראומטי. אני זוכר שכשבסוף זה נגמר, יצאתי החוצה והג'יפ הניע ונסעתי, הגעתי לכנף אחד וכולם באו לראות את הג'יפ שעמד בתל אבו נידה בהפצצות כל היום. בקיצור, כמו שאמרתי, שירות בבסיס שהוא בסיס עם תנאים נהדרים של חיל האוויר מצד אחד, מצד שני המון פעילות מבצעית כזאת של יציאה מתוך הבסיס ולאו דווקא כזה. בפועל הייתי טכנאי במגדל הפיקוח. אהבתי מאוד את העולם הזה של התעופה, של להיות במגדל הפיקוח ביום ובלילה. הרבה חוויות של בכלל חיל אוויר זה חיל עם הרבה כיף כזה והרבה גאווה. זוכר את התקופה הזאת כתקופה נהדרת. נסה לתאר לי קצת, מה בדיוק התפקיד שלך במגדל הפיקוח? במגדל הפיקוח, אני הייתי אחראי על מכשירי קשר. עכשיו, מגדל הפיקוח מתבסס על מכשירים שהמקלטים נמצאים במגדל הפיקוח, והמשדרים עושים איזושהי הפרדה בגלל תאימות אלקטרומגנטית. המשדרים, במקרה שלנו של רמת דוד, היו נמצאים בתחנת שידור שנמצאה בתוך שיכון משפחות. עכשיו, בתוך המגדל, יש פקחים למעלה בקומה העליונה. הקומה שלנו היא הקומה אחת מתחת לקומה שהפקחים יושבים למעלה, ששם כל מכשירי הקשר שהם בעצם, זה מה שהם מפעילים בפקחים כשהם מדברים עם הטייסים. זה הקשר שבין המגדל לטייסים? כן, זה הקשר. כל מכשירי הקשר, המכשירים של חיל האוויר עובד בהם, הם בתחום התאג, תדירות אולטרה גבוהה, 225 עד 400, ואתה יודע שיש תקלה, לא נעים, ישר צועקים עליך. מה, מוטי? זה לא עובד. אבל תקופה טובה. אוקיי, ובכנף אחד מאוד אהבו אותי, היה לי מפקד שמאוד אהב והעריך אותי, וכל הזמן לחץ עליי שאני אצא לקורס קצינים. יצאתי בסוף, השתכנעתי, כי האופי שלי הוא לא אופי של איש צבא. אני באופי עם מרדן. אני לא מבין בכלל איך נשארתי בצבא עד הסוף. אני לא אוהב שאומרים לי מה לעשות. וסבלתי מזה לא מעט פעמים במהלך השירות, אבל יצאתי לקורס קצינים, כמעט לקראת השחרור, ואחרי הקורס הוא קורס ארוך, קורס
ההשלמה שלו, ההשלמה החילית שלו מאוד ארוכה, היא כמעט חצי שנה אחרי שמסיימים בה"ד 1. עשינו את ההשלמה החילית בטכני של חיל האוויר. יש לי חברים מאותו קורס עד היום, ולקראת הסוף, לקראת השיבוץ, אני לא זוכר מה ביקשתי, אבל קיבלתי שרם. פח 29, בסיס חיל האוויר בשרם, ביוני או יולי 71. הגעתי לשם, הייתי די בשוק, בסיס בלי גדר, מ-12 עד 3 יוצאים להפסקת צהריים. אז בהתחלה הלכתי לחדר, החבר'ה אמרו לי, מה זה אתה הולך לחדר? מ-12 עד 3 כולם יורדים לים, באמת, היינו הולכים לאכול ארוחת צהריים, ויורדים לים כל יום יורדים לים עם רובים, צוללים, דגים, כל ערב ארוחת דגים. הייתה אליי הערכה מאוד גבוהה, גם מטעם מפקדת חיל האוויר, ונתנו לי לעשות דברים שאני חושב שאולי למישהו אחר לא היו נותנים לעשות. הייתי אחראי גם על בסיס חיל האוויר בשרם, גם על הממסר בסנטה קטרינה, שגובהו 2,400 מטר, גם על שדה התעופה בסנטה קטרינה, היה שם מגדל פיקוח, גם על המגדל באבו רודז, גם על יחידת הבקרה 528 שהייתה שם על הר צפרא. היינו פרוסים באמת בהיקף מאוד נרחב, ונתנו לי להתקין ממש התקנות שבדרך כלל לא נותנים לקצין קשר לעשות. ועשינו התקנה חדשה של הממסר בסנטה קטרינה. בשביל להגיע לממסר בסנטה קטרינה, הייתי צריך לזכור גמלים של הבדואים שיעלו אותם. אני זוכר שהיינו משלמים 4 לירות לגמל שעולה מהמנחת למטה עד לממסר למעלה. בהמשך הייתי מגיע לשם במסוקים, ובאחת הפעמים שעליתי, זאת אומרת המסוק היה מביא אותנו לאיזושהי נקודה, ומשם היינו עולים ברגל לממסר למעלה. והייתי תמיד מביא, בחורף היה שם שלג, והייתי אוסף שקיות עם שלג, וטס בחזרה לבסיס, ומביא שקיות של שלג, ששרם זה חם וזה, ואנשים היו בשוק. אבל פעם אחת שבא המסוק לקחת אותנו, הוא בא לנחיתה, והוא נחת לא טוב, בקיצור, הוא התקלקל, והיינו צריכים לחכות למסוק אחר שיבוא לקחת אותנו. אוקיי, ובתקופה הזאת ששירתי בשרם, באמת הייתה תקופה נהדרת, כמו שאמרתי, לא הייתה גדר, זה היה לפני מלחמת יום הכיפורים, ובשבתות היו באים אליי הרבה מאוד אנשים, כל מיני אורחים, כולל אני זוכר שאימא שלי באה אליי, ולקחתי אותה לצלול בריף. אני זוכר שלקחתי אותה, והיא איך שהיא ירדה מהחסקה, כי לקחתי אותה על חסקה, והיא הגיעה לריף, והיא נבהלה כל כך מהדבר הזה, זה היה פשוט מדהים לראות את זה, זה היה נוף מרהיב. עד היום אני מאוד אוהב לצלול, וכל פעם שאנחנו טסים בעיקר לתאילנד, אנחנו משנרקלים, אשתי ואני, וגם באילת. כל המרחב הזה היה מרחב מדהים. הייתה לי הזכות לשחות עם קרישים. היינו בשבתות, שהייתי בשבת מפקד תורן, הייתי נוסע לאבו רודז. איזה ימים אלה היו של מה שנקרא מפקד תורן של הבסיס נוסע לטיול לאבו רודז. שובבות, אמרתי, מעשה קונדס, אבל אני מנסה לחשוב איזה תקופות היו הכי יפות במהלך השירות הצבאי שלי. אני אולי אתייחס לזה בסוף, אבל אחת מהם זה התקופה הזאת בשרם. הייתי סג"מ צעיר, הייתי שם מ-71 עד 73, כמעט שנתיים. תקופה נהדרת, גם של מקום נהדר, גם של אנשים נפלאים, גם של הערכה אליי, שהיא באה לידי ביטוי בזה שעשיתי המון דברים שאני יודע שאחרים אולי לא היו עושים. זהו, סיימתי את שרם והוצבתי בי"ק 533 בבח 27, י"ק 533 זאת יחידת הקשר הניידת של חיל האוויר. הוצבתי שם כקצין הדרכה, 73. אתה כבר בקבע.
אני בקבע, כן, כן. אמרתי שיצאתי לקורס קצינים ממש לקראת סוף השירות הרגיל שלי. כן, כבר הייתי בקבע. הוצבתי לבח"א 27, 533, קצין הדרכה. מה זה בח"א 27? בח"א 27 זה בסיס חיל האוויר, הוא כבר לא קיים, כן. זה הבסיס בלוד, שכבר כל המטוסים וגם יחידת הקשר שהייתה, כולם עברו, בעיקר לנבטים, אבל גם למקומות אחרים. אין שם כבר בסיס חיל האוויר בנתב"ג. אפריל 73, 9 לאפריל 73. הלילה בין 9 ל-10 לאפריל 73, מבצע אביב נעורים. מבצע שבעצם באותו לילה היו 5 מבצעים. 5 כוחות שונים שהגיעו ב-11 סטילים מחיפה לכיוון ביירות. אני הייתי על חפ"ק הסטיל, ועלינו בחיפה. אני זוכר אני טועה היום למה שלחו אותי, הייתי באמת קצין צעיר ביחידה, וזו פעם ראשונה שחיל האוויר התקין חפ"ק על סטיל. זה לא היה מעולם, היה סיפור לא פשוט להתקין, היה ויכוח ביני לבין חיל הקשר, לבין חיל הים, מי מתקין איפה, את איזה מכשירים, איך מתקינים את האנטנות. יש בעיה בסטיל, לא ידענו איך עושים את זה. באתי סך הכל עם חייל אחד, עשינו את ההתקנה בחיפה, בא נציג חיל האוויר מתחום הקשר, מהקריה, ואמר לי, מוטי, אתה לא מקיא. אני זוכר שהוא אמר לי את זה, חילקו לכולם כדורים, והפלגנו מחיפה 11 סטילים לכיוון ביירות. על הסטיל שלנו היה אהוד ברק, היה בכלל מבצע אביב נעורים נחשב כמבצע התפרסם, כי היה לי הכבוד גם להשתתף בהרבה מבצעים אחרים שלא שמעו ולא ישמעו עליהם, אבל זה מבצע באמת שהתפרסם. כוח של סיירת מטכ"ל של 16 לוחמים, שבעצם יצאו באותו לילה לחסל 3 מבחירי פת"ח. אחד מהם היה הסגן של ערפאת. הם גרו בשני בניינים סמוכים בביירות, 2 בניינים גבוהים של 7 קומות. הכוח של סיירת מטכ"ל ירד מהסטילים לסירות של חיל הים, של השייטת, הביאו אותם עד לאיזה מקום ששם חיכו להם אנשי המוסד עם רכבים, נסעו עם הרכבים לתוך ביירות עד למקום ששם גרו אנשי הפת"ח. אהוד ברק התחפש לאישה, הוא היה נשוי, הוא היה צמוד למוקי בצר. מוקי בצר הלך כגבר, ואהוד היה עם פאה, עם סמלה. אמירם לוין גם התחפש לאישה, ועוד מישהו שהתחפש לאישה, 3 זוגות הם הלכו. אגב, גם יוני נתניהו השתתף באותו מבצע. הייתה שם גברת אחת מהמוסד, שהיא גרה ממש בסמיכות, והיא התקנה שכולם, כל 3 בבית, והיא נשארה באותו ערב, יצאה החוצה וצעקה, מה קורה פה וזה, וכל השכנים האמינו לה והיא רק אחרי יומיים יצאה משם ועזבה את ביירות. מה תפקידך כקצין קשר במבצע כזה? אז כמו שאמרתי, אנחנו התקנו את מערכת הקשר בסטיל. היה תת-אלוף מחיל האוויר סברון, שהוא היה נציג חיל האוויר בחפ"ק. זאת אומרת, תמיד שיש חפ"ק, שיש כוח קרקעי שעושה פעולה, יש חפ"ק גם של חיל האוויר, שהוא עושה את ההכוונה של המטוסים. הוא עושה את כל התיאום של ההכוונה. במקרה הזה היו צריכים מסוקים לחלץ, היו בסוף 2 הרוגים, 2 קיבוצניקים, אבידר שור וחגי מעיין. הם היו בכוח של אמנון ליפקין שחק. כמו שאמרתי, זה היו 5 מבצעים באותו לילה. אמרו, אם המבצע הזה לא יצליח, לפחות שמשהו אחר, כי במבצע השני נהרגו 40 מחבלים. אבל פה אלו היו מראשי הפת"ח.
אני אחראי על מערכות הקשר, וכמו שאמרתי, התקנו מכשירי קשר. בין החפ"ק שבסטיל למטוסים שבאוויר? כן, כן. בלי קשר עם כוחות הקרקע. לא קשור לקשר. אתם בין הסטיל לחיל האוויר. כן, אני בכל סיטואציה כזו שיש חפ"ק בשטח, תמיד יש, כשיש חפ"ק, והייתי במאות חפ"קים, אוקיי, במנרה, במסגבה, יש חפ"ק של הירוקים, לידם יש חפ"ק של חיל האוויר, בחפ"ק של חיל האוויר יש נציגים, יש מודיעין, יש קשר, יש בקרה, יש מפקד, שהם מתאמים את כל הנושא של חיל האוויר, אם צריך מטוסי קרב שבאים לתקוף, אם מסוקים שבאים לחלץ, יש את האלמנט הזה, כמו שנגיע עוד מעט למשל"ק חיל האוויר במלחמת יום הכיפורים. אני זוכר שהייתי עם החייל הזה ויצאתי מלמטה לסטיל למעלה ובביירות באיזשהו שלב, התברר להם שקורה משהו בתוך ביירות, אז כאילו מישהו קיבע את השלטר, אתה יודע, סגרו את השלטר של החשמל בביירות, העיר נהייתה בעלתה. זה היה משהו. הכוח של סיירת מטכ"ל נתקל שם כי היו שומרים ששמרו מחוץ הם היו אמורים להיות בתוך הלובי, הם לא היו בלובי, הם היו באוטו, כי הם ירו על האוטו, באוטו הצופר התחיל לעבוד ולעשות רעש, אז הגיעו ז'נדרמנים לבנונים. בקיצור, היו שם מהומות, אבל הכוח היה לו רק פצוע אחד ברגל, וכל הכוח חזר בשלום לסירות, עלו לסירות, אני זוכר שהאהוד בא ועלה לסטיל, והפלגנו חזרה לחיפה, ואני זוכר שדדו קיבל אותנו בחיפה בסיום המבצע הזה, ומבצע שהיה לי הכבוד והזכות להשתתף בו. אוקיי, אנחנו אחרי מבצע אביב נעורים, אני ממשיך להיות קצין הדרכה ביחידה, ואז הוחלט להשאיל אותי מ-533 להיות מפקד קורס קציני קשר. השלמה חילית של 11 צוערים בבית ספר טכני. וזהו, אני מוצב בבית ספר טכני, ואז אנחנו מגיעים לאוקטובר 73, מלחמת יום הכיפורים. ביום הכיפורים, או בוא נגיד ביום, הייתי רווק עם כל החברים שלי, גרתי ברמת גן. יום שישי אנחנו בדירה של אחד מהחברים, מבלים, יום כיפור, יום שבת בבוקר, רובנו אנשי צבא, עדיין, הייתי בן 24 באותם ימים, ושבת בבוקר מתחילים להזעיק את החבר'ה, אני לא זוכר איך, כי הלא, אולי לחלקנו היו התעוררויות, טלפון, בכל אופן אותי הזעיקו גם באיזשהו שלב, לא זוכר באיזה שעה, ונסעתי ליחידה בבאח 27 בלוד. כשהגעתי ללוד נאמר לי, אתה יוצא להיות במפקד מערכת הקשר בחפ"ק חיל האוויר בצפון, בהר כנען. שים לב, צוות אחד כבר יצא מוקדם בבוקר בהטסה למחניים, והטיסו אותם למחניים, וממחניים הם נסעו לנפח, להיות מוצב בחיל האוויר בפיקוד צפון. בנפח התחילה להיות מהומה, ויש סיכוי שהם יורדים משם, והם גם ייסעו למשל"ק צפון, להר כנען. מה זה בהר כנען? בהר כנען היה בית הבראה של המשטרה, שהפיקוד החליט שהוא מתמקם בבית הבראה של המשטרה, הפיקוד בקולנוע ואנחנו בגן הילדים. בקיצור, הם הגיעו, הצוות השני שירד מנפח יהיה כמה דקות לפנינו, והתחילו להקים. אבל אנחנו כמובן הצטרפנו אליהם. אני נוסע בשיירה. נסעתי בשיירה, היו לי 4 קומנדקרים, כל קומנדקר כזה יש בו 2 מכשירי תאג, קשר קרקע אוויר, עם שלטים רחוקים כאלה שאתה מוציא מהקומנדקר ומביא אותם עד לאיפה שצריך, עם מערכת כזאת מאוד משוכללת, שאתה יכול להחליף 20 תדרים בכל מכשיר, מערכת מאוד יפה של חיל האוויר, מערכת ניידת כזאת,
הייתי עם בערך 20 חיילים בשיירה הזאת, הגענו, אני זוכר שבכבישים היה לא קל להגיע להר כנען, אבל הגענו והצטרפנו לחבר'ה שכבר הגיעו לפנינו והקמנו את המשל"ק. הוצאנו את כל הריהוט שהיה בתוך גן הילדים, הפיקוד הוציא את כל הכיסאות מהקולנוע, אגב הכיסאות האלה אחר כך שימשו אותנו במה שנקרא, אתה יודע, כל פעם שרצית להירגע, היו מלא כיסאות של קולנוע בשטח כאלה מפוזרים, בכל חור שמו אותם. התמקמנו ומיקמנו ממש את כל העמדות, כל המערכת עבדה, הייתה מוכנה, המלחמה פרצה בשתיים. יום שבת, אני לא זוכר בדיוק מה היה במוצאי שבת, אם כבר היו תקיפות שאני מניח שהיו, אבל אני לא זוכר בדיוק. אני זוכר בתור משהו מאוד טראומטי את הביקור של דיין כשר ביטחון ודדו, הרמטכ"ל. יום ראשון בבוקר הם באו לבקר במשל"ק. מפקד המשל"ק, קראנו לזה חפ"ק, יותר מאוחר קראנו לזה משל"ק. מפקד חפ"ק חיל האוויר היה מוטי הוד, שהיה מפקד חיל האוויר עד כמה חודשים לפני, בני פלד החליף אותו, בני עכשיו היה מפקד חיל האוויר. מוטי נקבע כמפקד החפ"ק. דיין בא, ואני זוכר שנכנסנו כולם לתוך החדר הדי קטן וצפוף, ודיין היה נסער, והשאיר עלינו רושם של כאילו הוא איבד לגמרי שליטה. הוא אמר לי, אני זוכר, לא מצטט מילה במילה, אבל אמר לו, מוטי, אם אתם לא עוצרים אותם, הם כובשים את כל בקעת הירדן ואת הכנרת. אני זוכר שהסתררה איזו דממה, אחרי שהם קמו ויצאו, היינו די בהלם, זאת אומרת, פתאום נפל האסימון לכולם שאנחנו, לא יודע, כבר גם החרמון נכבש. אני חושב שבאותו בוקר הגיע גם, היה קצין אחד מחיל האוויר, נציג חיל האוויר שברח מהחרמון, אגב הוא היה גר ביבנה הרבה שנים, לנדסמן אחד, שהוא, אחרי שהוא ברח, הוא ירד, ואני חושב שהוא בא לחפ"ק, אני לא זוכר אם הוא בא ביום ראשון או ביום שני, וסיפר את הסיפור של איך הסורים כבשו את החרמון ואיך הוא הצליח לברוח, הוא ברח עם עוד מישהו. בשלושה ימים הראשונים של המלחמה, 3 ימים מאוד קשים לחיל האוויר. בין ה6 ל9 לאוקטובר, במלחמה הזאת, חיל האוויר במלחמת יום הכיפורים איבד למעלה מ100 מטוסים, 105 מטוסי קרב. מתוכם בחזית הצפונית 53 מטוסי קרב. כל יום נפלו הרבה מאוד מטוסים. הייתה איזו אווירת נחיים בחפ"ק, במשל"ק. בקצב שהמטוסים נפלו, אנחנו לא קלטנו את הדבר הזה. בכלל הייתה אווירה שכאילו אוטוטו הם כבשו את דרום רמת הגולן, מרכז רמת הגולן, ועד שהכוחות התחילו לאט לאט להתעשת ולעלות כוחות ומילואימניקים שהתגייסו, היה לא פשוט בחפ"ק הזה. אני זוכר שביריה, סוללת ביריה, סוללת האוג בביריה, כל הזמן ירתה טילים ליירט מטוסים סורים כאלה שבאו לתקוף אותנו. אגב, מתוך 53 מטוסי קרב שנפלו לחיל האוויר באזור הצפון, רק 6 נפלו בקרבות אוויר. כל השאר נפלו מטילים שהסורים לפני מלחמת יום הכיפורים קידמו מאוד את כל סוללות הטילים שלהם, הם ממש היו סמוכים לגבול הישראלי. כך שחיל האוויר התקשה מאוד בכלל לתת מענה, לתת סיוע לכוחות הקרקע בקרבות שלהם. עיקר הפעילות של חיל האוויר הייתה בסופו של דבר בגזרה הצפונית בסיוע יותר בעומק ובהמנעות של הכוח העיראקי שהגיע יותר מאוחר. אבל לסייע לכוחות הקרקע בקרבות שלהם בימים הראשונים היה מאוד קשה, וכאמור נפלו המון מטוסים. הייתה אווירה לא טובה בחפ"ק כל הימים האלה, אני לא זוכר בדיוק איפה אכלנו ואיפה ישנו, אני חושב שישנו בחוץ על הדשא. עוד לא ירד גשם, אבל כבר אוקטובר, אוקטובר זה תקופה שכבר יורדים גשמים, לפעמים כן, לפעמים לא,
אבל למיטב זיכרוני, באותה תקופה עוד לא ירד גשם וישנו בחוץ על הדשא. אני זוכר, היו הרבה חוויות בחוץ, כי היינו המון אנשים, עודף אנשים על המקום הקטן הצפוף הזה שהיה משל"ט חיל האוויר, והרבה מאוד אנשים הסתובבו בחוץ. דידי מנוסיס, שהיה אחד העיתונאים שליווה את החפ"ק הזה לכל אורך התקופה, הוא מדי פעם איכשהו היה איש מאוד עליז ונחמד, והיו לו כל מיני חרוזים יפים. איכשהו שישבנו בחוץ הוא הצליח לשפר טיפה את האווירה שהייתה מה שנקרא לא טובה, בלשון המעטה. באיזשהו שלב, אני לא זוכר בדיוק באיזה יום, קיבלתי הוראה ממפקד חיל האוויר, שאני צריך לרדת עם כל השיירה שלי לרמת דוד מטעמי שרידות, כי המקום שאנחנו נמצאים הוא עלול להיות מותקף. ואז ירדתי באמת לרמת דוד. ירדתי לרמת דוד. האבסורד, הסיבה שעזבנו מטעמי שרידות, זה שעל רמת דוד הסורים התחילו לירות פרוגים. וכולל שהם פגעו בשיכון המשפחות וטייס אחד נהרג. וקרה לי מקרה מאוד מיוחד שאני במקלחת ברמת דוד, ושעה אחרי שאני מתקלח במקלחת ברמת דוד, טייס סקייהוק נוטש מטוס שהוא נפגע בתקיפה שהוא תקף במצרים, הוא טס עם המטוס ממצרים. הוא החליט שהמטוס עוד קשיר ואפשר להגיע לנחיתה, וחשוב מאוד להביא מטוס הביתה, וממש לקראת נחיתה, הזנב נפל לו, והוא קיבל הוראה לנטוש, והוא נטש, והמטוס נפל על המקלחת שהתקלחתי שם שעה לפני. אז מה שנקרא, ברחתי ממשל"ט צפון, מטעמי שרידות, אז כמעט נפל עליי סקייהוק. אוקיי, זה אחרי המלחמה. הוצבתי במפקדת חיל האוויר, בענף, זה נקרא ענף תקשורת, והיה בו מדור מבצעים. הייתי קמ"ד במדור מבצעים. מדור מבצעים מיוחדים זה נקרא. והיה לי את הזכות והעונג להשתתף בהרבה מאוד מבצעים עם סיירת מטכ"ל. חוויה מיוחדת, למדתי להכיר את היחידה הזאת, את המיוחדות שלה, את הם הלא לקראת מבצע מיוחד, מתאמנים חודשים, ולפעמים אפילו יותר מחודשים לקראת מבצע מיוחד. תקופה כזאת קצת מתסכלת, כי אתה עושה המון דברים שמאוד מעניינים, מאוד מרתקים, אתה לא יכול לספר לאף אחד שום דבר. ואז הגיע מבצע אנטבה, או בוא נגיד 27 ליוני 1976, מה שנקרא כמעט 50 שנה עברו. 27 ליוני 76, המטוס הצרפתי נחטף אחרי שהוא המריא מאתונה, המריא מישראל, עבר, נחת באתונה לחניית ביניים, אסף עוד נוסעים, פעם היה מקובל, ככה היו טסים לפריז. 4 מחבלים עלו עליו, 2 גרמנים, 2 אנשי פתח, נחטף וטס לבנגזי, ללוב, לבנגזי, ושם ירדה איזו בחורה אחת שהתחזתה כאילו היא בהיריון, והמטוס טס לאנטבה. אני זוכר את היום הזה, ואני זוכר שבמהלך השבוע הזה היו כל מיני דיונים וכל מיני תכנונים, אבל לא משהו רציני. רק ביום חמישי, אני זוכר שנקראתי לבור של חיל האוויר, לענף משולבים. הייתי אצל עידו אמבר שהיה ראש ענף משולבים, וקיבלתי איזשהו תדריך קצר, שנאמר לי שעשו כל מיני ניסיונות להנחית סירות הצלה, כאילו שיצניחו אותם לאגף ויקטוריה, ויצנחו, ומאגף ויקטוריה, שהוא ממש סמוך לשדה התעופה באנטבה, כוח יגיע, ישחרר את החטופים. בקיצור, ירדו מהסיפור הזה, כי אי אפשר לזרוק סירה לזה, הסירה מתנפצת, זה לא עובד. אבל כשאני קיבלתי את התדריך ביום חמישי בערב,
אגב, פגשתי את שיקי, מפקד טייס 131, שהוא הטיס את המטוס הראשון, באותו מפגש, ואני זוכר שאמרתי לו, שיקי, יהיה לך קשר על הכיפה. לא יודע למה אמרתי, אבל אמרתי, אני זוכר שאמרתי זה. ואז הוא אמר לי משפט שאני זוכר אותו טוב מאוד, הוא אמר לי, מוטי, בטיסות לחול אף פעם אין לנו קשר. טיסות לחול מתבססות על קשר חד פס, הוא קשר בעייתי, קשר SSB הוא קשר בעייתי, אני מתכוון קשר הביתה, לא, יש להם בדרך, יש להם קשר בתחום התגם הגבוה, שאיתו הם מתקשרים לכל יחידת בקרה, שהם עוברים במהלך הזה, הם עוברים מיחידת בקרה אחת ליחידת בקרה שנייה, ממגדל למגדל, אבל זה בתחום התגם הגבוה, שבזה יש קשר נהדר. בחיל האוויר עובדים בתגם גבוה, בתאה גבוה, סליחה, שזה 225 עד 400, זה תדר הרבה יותר גבוה מהתחום הזה שעובדים בתעופה האזרחית. אמר לי עידו בתדריך הזה, תדריך קצר, אמר, כנראה 4 קרנפים ינחתו באנטבה, אם הם לא יצליחו לתדלק, זה משפט שאני לא אשכח, אם הם לא יצליחו לתדלק, ינחת ג'מבו של אל על, ויקח את כל החטופים וכל החיילים שהגיעו עם הקרנפים, ויפוצצו את 4 הקרנפים. זה מה שמדינת ישראל הייתה מוכנה לעשות, לפוצץ 4 קרנפים בשביל להביא 105 חטופים ישראלים. זה משהו שנחרד בזיכרוני, שאני לעולם לא אשכח אותו. אני זוכר אבל שהמשמעות הייתה אמרתי, אם זה ג'מבו, אז אני צריך להתחיל מכשיר בתחום התגם הגבוה, כי זה מה שיש בג'מבו, זה לא תחום שאנחנו בדרך כלל עובדים איתו, ואני צריך להתקיל אותו בחפ"ק, של נציג חיל האוויר בחפ"ק, שזה היה עמי איילון, היה מפקד באח 27 באותם ימים, היה תת אלוף, ואני צריך לסדר לו קשר מול המטוס הזה. זה ירד מהר מאוד. אני זוכר את האינטנסיביות של התכנון, וביום שישי בבוקר היה תדריך בסירקין, בסיירת מטכ"ל, אהוד נתן את התדריך. אני זוכר את הדגישים שהוא נתן על לירות באקדחים עם משתיק קול, בשקט כמה שאפשר. ואחרי התדריך, איך שנגמר התדריך, הודיעו לאהוד, אני חושב שאפילו הוציאו אותו באמצע, אמרו לו, אתה לא תהיה מפקד הכוח, כי הוא היה אמור להיות מפקד הכוח, מה שיוני היה בסופו של דבר. אתה טס עכשיו עם מטוס אחר לניירובי, ואתה מטפל בכל מה שקשור לתדלוק שאמור להיות שם, ובכל העניינים של המוסד. נאמר לי, עידו אמר לי, עידו אמבר, אמר לי, אתה לא מספר לאף אחד. אני הייתי קמ"ד, היה לי ראש מדור, אתה לא מספר לאף אחד, אתה עובד לבד. מולי כל חיל הקשר. צריך להתקין מטוס חפ"ק. מטוס חפ"ק זה אומר, היה לנו מטוס בואינג, שהיה מטוס ממסר, שהיו בו מבחינת חיל האוויר, הוא גם היה ממסר של חיל הקשר. מבחינת חיל האוויר היו בו 6 מכשירי תאג, שידעו לעשות 3 ממסרים. קולט תדר אחד מעביר לתדר אחר, קולט תדר אחד מעביר לתדר אחר, 6 מכשירים כאלה, שזאת עמדת ממסר שהיו לנו צוות מ-YQ533 שהיה מפעיל את הממסר הזה, היינו משתמשים בזה המון למבצעים מיוחדים, לממסרים המוטסים. כמו שלנו היה את המכשירי תאג, לירוקים היה את המכשירים שלהם בתחום התגם הנמוך. מטוס בואינג שהשתמשנו בו הרבה פעמים, אבל מעולם לא עשינו חפ"ק במטוס בבואינג הזה, והיה צריך לעשות ממנו חפ"ק. המשמעות הייתה לקחת שיטטים, שליטה מרחוק, מהמכשירים שהיו מאחורה, הם היו בחלק האחורי של האווירון, להעביר אותם לחלק הקדמי. בחלק הקדמי בנינו עמדה של מין שולחן כזה, שישבו 3 כיסאות מול 3 כיסאות באמצע שולחן. זה היה צד אחד חיל האוויר, צד אחד הירוקים. ככה בנינו את המטוס הזה. בנוסף לזה היה צריך לבנות גם, מה שלא היה מעולם, זה שבמטוס הזה היו עמדות של 8200. הרבה עמדות של 8200.
הותקנו במטוס, ואני גם התקנו מערכת טלגרפיה מוצפנת. מכשיר שיודע להעביר טלגרפיה עם מכשיר חד פס בתחום ה-SSB, שעבד אגב מצוין. הייתי צריך לבחור תדרים למבצע הזה. בכל הפעילויות שהייתי עושה במבצעים מיוחדים, הייתי פונה לרפאל, שהם היו מומחים בלבחור את התדר המיטבי לאותו לילה. כמו שאמרתי, חד פס, סיפור לא פשוט, גלי רקיע, תלוי באיזה יום. האמת שלשמחתנו, זה היה מבצע של צפון דרום. להבדיל ממבצע של מערב מזרח, שאז יש בעיה יותר קשה עם תדרי החד פס. אני זוכר שהתקשרתי לרפאל, לזה שתמיד היה נותן לי תדרים, איכשהו באיזשהם קודים ניסיתי, הוא מן הסתם מבין על מה אני מדבר, אבל הוא נתן לי תדרי חד פס, שבאותו לילה עבדו כמעט בתחום התגם, או בתחום התאג, זאת אומרת, לא היו ההפרעות האלה של חד פס. אלוהים היה איתנו, היה קשר פשוט נהדר, במבצע בפועל. אני זוכר שהזעקתי את הבחור מלהק ציוד של חיל האוויר, אמרתי לו, יוסי, צריך לעשות התקנות במטוס, יש בחיל האוויר נוהל אמל"ח מאוד מורכב ומסובך, בשביל לעשות התקנות במטוס, זה ויה דולורוזה, לפעמים זה לוקח שנים עד שעושים משהו. אני זוכר שהייתה לי שיחה עם מפקד חיל האוויר, בני פלט, תוך כדי הטיסה, סיפרתי לו איזה אלתורים עשינו בהתקנות, לעומת מה שקורה ברגיעה, והוא הצדיק את הרגיעה. הוא אומר לי, מוטי, זה טוב מאוד, הנהלים האלה שקיימים ברגיעה, של מה שנקרא לבדוק כל דבר, אבל פה אלתרנו, אתה יודע, משכנו כל מיני דברים במטוס, לא עושים כאלה דברים במטוס. החוטפים באנטבה עשו ביום שלישי או יום רביעי, עשו הפרדה, סלקציה בין חלק מהחטופים. היו בסך הכל 250, 240 וכמה חטופים שיצאו מהטיסה מישראל, ובסופו של דבר נשארו 105 יהודים, ישראלים, ובמסגרת הזו של יחזירו, מי שנהל את המשא ומתן זה הצרפתים, זה מטוס שלהם, אז המחבלים ניהלו את המשא ומתן מול הצרפתים, והם הסכימו לשחרר את הצרפתים מבין החטופים, והטיסו אותם לצרפת. אמירם לוין טס לצרפת ותחקר חלק מהחטופים, וקיבלנו הרבה מאוד מודיעין כתוצאה מהדבר הזה שלא היה ידוע לפני זה. בדיעבד, כאילו לא ידעתי על זה, אבל אני הבנתי שרבין השתכנע בסוף לעשות פעולה, כאילו לחץ על פרס ועל הרמטכ"ל, מוטה גור, שלא התלהב ולא חשב שאפשר לעשות את המבצע הזה. בעקבות זה שהוא נפגש עם מישהו שהיה בכיר מאוד בקמ"ג, וחלק מבני משפחתו היו שם. אגב, גם קצין שלי, שהיה קצין במדור יחד איתי, אבל הוא כבר השתחרר, שני הוריו היו שם במטוס. הוא יצר איתי קשר ורצה להיכנס לקריה, ולא נתנו לו, לא אפשרנו לו. אני יודע שפרס לחץ מאוד לעשות את הפעולה הזאת, לעשות משהו פעולה צבאית לשחרור החטופים, ובאמת זה התגלגל בצורה כזאת מהירה שחייבה אותנו לעשות פעולות. אני זוכר שאיך ישבתי לכתוב את הפקודה, בכמה זמן כתבתי את הפקודה, את פקודת הקשר למבצע הזה. יום שבת בבוקר, יש תדריך בבח 27, בטייסת 131, תדריך של המבצעים, יש שם את ארבעת הקברניטים, שיקי של המטוס הראשון, נתן דביר שהיה חבר שלי, היה הקברניט של המטוס השני, רוז והליבני, ארבעת
טייסים שאמורים לטוס. אני יודע שביום שישי בערב הרמטכ"ל ביקש להציג לו או להוכיח לו שאפשר לנחות בחושך מלא בשרם, והם טסו לשרם יחד עם הרמטכ"ל, מפקד חיל האוויר, בני פלד ואביו, רמ"ח מבצעים, והם נחתו, הם לא יודע, הם הצליחו לשכנע אותם, לא בדיוק הצליחו, אבל הרמטכ"ל השתכנע ונתן אור ירוק. הוא היה מאוד מסופק אם חיל האוויר יכול לעשות את זה. ואני זוכר שבתדריך שהיה בבא"ח 27 יצא לי לדבר עם אביהו בן נון שהיה רמ"ח מבצעים. כמו שהזכרתי, הוא היה מה שנקרא בוגר בית ספר האחדות, בית ספר שגם אני למדתי, הוא גם היה באיזושהי צורה קרוב משפחה שלי. ואמרתי לו שאני מתעסק עם המבצע הזה כמעט לבד, כי קראתי למפקד שלי ביום שישי, באיזשהו שלב, לא זוכר, המפקד שלי, ראש ענף היה רמי ארפז. רמי ארפז היה טייס בחיל האוויר, שהיה בשבי המצרי כמעט 3 שנים, ונתנו לו להיות ראש ענף תקשורת. הוא לא הבין הרבה בקשר, אבל הביאו אותו כי הייתה איזושהי בעיה פיקודית, ואמרו נשים אותו כדי מה שנקרא, יעשה סדר בעניינים. הוא היה איש נהדר, מקסים. הוא בא ואמר לי, תקרא גם לראש מדור שלך. קראתי לו ראש מדור שלי, התקנתי אותו, ושלחנו אותו לתחנת האלחוט של אל על. אמרנו, תחנת האלחוט של אל על, שמדברת עם טיסות חול של אל על, אולי הם יצליחו לעשות קשר יותר טוב מתחנת האלחוט שלנו, כי גם לנו יש תחנת אלחוט. זהו, אומרים לנו, יש חפ"ק מוטס, תביאו דרכונים. 533, אמרתי להם, חבר'ה, אתם צריכים צוות, דרכונים, התחיל ויכוח כמה באים משם. בסוף סיכמנו כמה צריכים. אנחנו, אחרי התדריך בבא"ח 27, עוד לא היה אישור ממשלה, אבל הקרנפים ממריאים. הקרנפים סוכם שהם ממריאים וטסים לשרם. וימתינו בשרם עד שיהיה אישור. אנחנו הלכנו כולם לטייסת 120, טייסת הבואינגים, וחיכינו לאישור ממשלה. אני זוכר שכשהגיע האישור, היו מין צעקות כאלה בחדר, כי אף אחד לא האמין שיהיה אישור. כולם היו בספק גדול שיהיה אישור לדבר הזה. ונסענו מהר למטוס, לבואינג, הוא המריא בדממת אלחוט. המגדל פיקוח שבר את דממת האלחוט, הודיע לנו לעצור. מתברר שאיש המוסד שהיה צריך להביא את הכסף הגיע באיחור, הוא בא על אופנוע. אני זוכר שהוא חנה בצד של המסלול. פתחו לו פתח מיוחד, יש פתח מיוחד בבואינג למטה, הוא עלה למעלה, מפקד חיל האוויר בני פלד בא אליו, נתן לו מכה, כמעט הרג אותו. ואיך איחרת? הוא הביא את זה. בקיצור, הפרנו דממת אלחוט. אמרנו, טסים לשרם. גם אנחנו נוחתים בשרם. אני זוכר שנחתנו בנחיתה נוראית, משהו בצלילה שלא ברור לי למה נחתנו ככה. כשאנחנו נחתנו, הקרנפים המריאו. כשאנחנו נחתנו בשרם לתדלק, הקרנפים המריאו. תשמע, טיסה ארוכה, לא ישנתי מיום חמישי בבוקר, זה היה מוצאי שבת, 3 ליולי. אבל אני לא זוכר שהייתי עייף, אני זוכר שהיו תחושות כאלה של התרגשות בלתי רגילה, באמת. במהלך הטיסה היו לנו כל מיני מילות קוד, הטלגרפיה עבדה נהדרת, הקשר חד פס עבד נהדר, הכל עבד נהדר. הגענו, שעת השין הייתה 11 בלילה במעל אנטבה. אנחנו מגיעים, הקרנפים לוחתים, התוכנית הייתה שהקרנף הראשון נוחת, עושה את כל הפעולה של מה שנקרא שחרור החטופים, ושאר 3 הקרנפים נוחתים 7 דקות אחריו. בדיעבד שיקי נחת באורות מסלול מלאים, גם נתן דביר נחת באורות מסלול מלאים, רק המטוס השלישי נחת כבר אחרי שקיבו את האורות,
וגם הרביעי כך. אני זוכר, סך הכל המבצע היה שעה. המון שיחות בקשר, המון דיבורים בקשר. מהר מאוד שמענו שיוני נפגע. עכשיו רובנו, אלה שהיו על האווירון, מי היה על האווירון? היינו כל החפ"ק חיל האוויר, לא הרבה אנשים, מעט. היינו, בני פלד היה מפקד, היה עידו אמבר, ראש ענף משולבים, היה בקר, היה איש מודיעין, קשר, והצוות של 5-3 מאחורה, 8200, ואותו דבר מהירוקים. הירוקים היה מפקד קוטי אדם, סגן הרמטכ"ל. אני זוכר שאמרתי לעצמי, סוף סוף אני אזכר לראות את קוטי בלי קומטה על הראש. כי אני פגשתי אותו הרבה פעמים, תמיד עם קומטה על הראש, והוא כל הטיסה לא הוריד את הקומטה לשנייה. אוקיי, אני בבואינג החפ"ק, אני קצין הקשר של חפ"ק חיל האוויר. כמו שאמרתי, כמו שתיארתי, יש חפ"ק חיל האוויר, שמורכב ממפקד חיל האוויר, בני פלד, וראש ענף משולבים שהיה הבכיר שבצוות התכנון, ראש מדור משולבים, איש שליטה, איש מודיעין, ואני קצין הקשר שכל הזמן דואג שהקשר יעבוד, ואליי באים בטענות כשהקשר לא עובד. מוטי, מה קורה עם זה? מוטי, מה קורה עם זה? מה כי אנחנו מכירים. איפה טס הבואינג הזה? מעל אנטבה, מעל הים? לא, מעל, הוא טס, הוא כל הזמן היה בקשר עם המגדל בקניה, והוא כל הזמן, רק בתחקיר הוא סיפר, הטייס, היה איזה טייס מילואים של אל על, שהמגדל בקניה שיגע לו את השכל. כל הזמן, מה קורה איתך? למה אתה לא בא לנחיתה? והוא ממציא כל מיני המצאות. והוא טס מעל אוגנדה, היינו מאוד קרובים לכוחות, והוא טס מעל הכוחות מעל מה שנקרא אנטבה. אם אני מבין אותך נכון, בעצם מטוס החפ"ק היה כאילו מטוס אזרחי שטס לקניה. נכון, כן, נכון. הוא היה מטוס אזרחי שטס לקניה, שהמגדל בקניה שואל אותו, מה קורה? למה אתה לא בא לנחיתה? אתה כבר שעה מסתובב לי פה באוויר מסביב. ולנו היה, מה שהיה חשוב, זה התקשורת עם הכוחות הקרקעיים. אז כמו שציינתי, מהר מאוד, כי יוני נפצע ממש בהתחלה, ומהר מאוד הבנו שיוני כנראה נהרג, ורובנו, חלק גדול מאלה שהיו במטוס, הכירו אותו באופן אישי, אז זה ממש איזה, היה אווירה לא טובה כזאת. למרות שאנחנו בהתרגשות של המבצע, קרנפים נחתו, מחלצים, מוציאים את כולם, תוך שעה, כל 4 הקרנפים המריאו משם. ב-11 נחת המטוס הראשון, שזה היה מטוס מספר 4 של הליבני, המריא ראשון, אחרי פחות משעה, אחרי שכל החטופים עליו. כל החטופים העלו אותם על המטוס הרביעי, וכל הכוח של גולני ושל הצנחנים וסיירת מטכ"ל, מה שהשאירו שם זה משאבת דלק של חיל האוויר. זאת אומרת, הם לקחו את הנונונים שלהם, את הפז'ו שלהם, את המשאבת דלק של חיל האוויר מאוד יקרה, הם השאירו שם, כי ניסו לתדלק ולא הצליחו, השאירו אותה שם, ומישהו נשאר פה לחתום 1065 על המשאבת דלק. אבל כל 4 הקרנפים ממריאים, וכולנו נוחתים בניירובי לתדלק, כולם נוחתים לתדלק, מרבית הנשים מבין החטופים ומרבית הילדים, לא כולם, אני לא זוכר למה עשו את זה, אבל חלק די גדול מהם עברו אלינו למטוס לבואינג, ונדמה לי שהיינו שם איזה שעה, אולי אפילו פחות, ותדלקנו כולם, והמראנו כולם. אנחנו טסנו לכיוון נתב"ג, הקרנפים טסו לתל נוף. לא יודע למה עשו את ההפרדה הזאת, אבל הקרנפים טסו לתל נוף, אנחנו טסנו לנתב"ג. מוטי, אני רוצה שתתאר לי את הרגעים הראשונים, את הרגע הראשון שמתקבלת בקשר ההודעה, שבעצם המבצע הצליח, כל החטופים שוחררו. מה קורה שם במטוס? תשמע, הייתה התרגשות מאוד גדולה. בכלל היו הרבה דיבורים בקשר, וגם לא הכל היה ברור מה קורה. אתה יודע שעומר בר לב, שהיה אחד ממפקדי הכוחות, גילה שיש שם המון מיגים, ורצה להשמיד אותם. הוא פנה וקרא ליוני, ואחרי זה קרא למוקי,
שהחליף את יוני, לא קיבל, הוא בסוף על דעת עצמו החליט שהוא מדליק את כל המיגים, הוא הדליק את כל המיגים בלי לקבל אישור. הדברים לא היו בהירים, הייתה התרגשות באווירון, כי היה ברור שכנראה המבצע הצליח. כשנודע לנו שיוני נהרג, היה איזשהו עצב, אני לפחות כל מי שהכיר אותו, ובאמת אני הכרתי את יוני באופן אישי, עשיתי איתו כמה מבצעים מיוחדים, זה עושה איזשהו אלם, אבל די היה ברור שהמבצע הצליח, בוא נגיד שאם היו חששות שיהיו המון הרוגים, הבנו שאין הרבה הרוגים והצליחו לחלץ את כל החטופים. ובאמת, מה שהיה שם הכי חשוב זה שהחטופים, זה היה לא פשוט להעביר אותם, מהטרמינל עד למטוס, וגם עשו את זה די מהר. כל החטופים הועברו למטוס הרביעי של הליבני ברגע שהיה מוכן המריא, ואחר כך כל שאר הכוחות, אתה יודע, גם היה צריך לספור את האנשים ולראות שלא חסר בשום מזה, אבל תוך שעה מהרגע שהמטוס הראשון נחת, שהוא נחת 7 דקות לפני כולם, ב-12 בלילה כולם המריאו. הייתה אווירה מיוחדת במטוס שלנו, אבל לא הייתי אומר של שמחה. הידיעה שיוני נהרג היא העיבה מאוד על כל האווירה במטוס, לכל אורך הדרך אגב. כל הטיסה החזרה, אם אתה שואל אותי באופן אישי, זה מאוד מאוד, לא יכולתי לסמוך, לא יכולתי זה. תכף אני אספר על, אתה יודע, המראנו מניירובי, וכמו שאמרתי, מרבית החטופות והילדים עלו על האווירון שלנו. חלק נשארו בקרנפים, לא יודע למה לא העבירו את כולם אלה, כי היה לנו המון מקום, המטוס היה, אתה יודע, מטוס בואינג, 3 ו3 מקום, רוב המטוס ריק, יש את המכשירי קשר בסוף, והחפ"ק כזה. החוויה של הטיסה חזרה, שכאמור לא ישנתי מיום חמישי בבוקר, כל הדרך, השיחות עם החטופות והילדים, זה היה משהו שאני לא אשכח לעולם. זה היה, הם היו בשוק שבאנו. הם היו בשוק, והם עוד היו בטראומה כזה, אתה יודע, של כל האירוע הזה. ואני זוכר שזה היו רגעים של אושר. לדבר איתם ולשמוע כמה הם מאושרים שבאו להציל אותם. זה היה פשוט, אני זוכר שנחתנו בנתב"ג, ובני פלד, לפעמים יש לו, אני מאוד הערכתי את בני פלד, הוא היה באמת משכמו ומעלה, מפקד חיל האוויר, אחד מהטובים שהיו. הוא קם, שהמטוס עצר, היו אלפי אנשים בנתב"ג. נחתנו יום ראשון בבוקר, 4 ליולי, יום העצמאות ה-200 של ארצות הברית. ואמר, חבר'ה, אתם לא יודעים שום דבר, איפה הייתם? ומשהו לא אופייני לעוד. אגב, בדרך חזרה, מהר מאוד אחרי שהמראנו מניירובי, שמענו באמצעים של 8200, שהיה מבצע וצה"ל חילץ, חיל האוויר, צה"ל חילץ את החטופים מאנטבה. אני זוכר את קוטי, אני עמדתי לידו, הוא נתן מכה על השולחן, היינו בשוק, אתה יודע, עוד היינו סעודיה מצד אחד, מצרים מהצד השני, אנחנו, יש לנו עוד כמה שעות לטוס, אנחנו, הקרנפים, זה היה לפני השלום עם מצרים, היינו בשוק מהדבר הזה, אבל הגענו בשלום, מה שנקרא, הם נחתו בחשמון, אנחנו נחתנו בנתב"ג, כמו שאמרתי, היו אלפי אנשים, ירדנו, חיברו את הסולם למטוס, אני זוכר שירדתי במדרגות, הרגליים שלי רעדו, התרגשתי בצורה בלתי רגילה. אנקדוטה, אמא שלי ידעה שאני מתעסק במבצעים מיוחדים, היא התעוררה בלילה, היא הייתה כבר אלמנה אז, והיא שמעה חדשות, לא יודע למה היא שמעה באחד בלילה חדשות וזה, והיא ניסתה להתקשר אליי הביתה. לא עניתי כמובן. מעניין, איזה אינטואיציה של אמא. זהו, ירדנו מהמטוס, התרגשות, רגליי רעדו, ונסעתי לקריה, והייתה התלהבות,
אירוע, אני אומר תמיד שהיה לי הזכות והעונג להשתתף, גם לתכנן וגם להשתתף בפועל במבצע שקורה אחד לדור, משהו כזה. מוטי, אתה חוזר ממבצע אנטבה, כמובן גאווה גדולה. לאן אתה ממשיך? אוקיי, אז זה באמת, כמו שאמרתי, חוויה בלתי רגילה, ובאמת אמרתי קודם שהתעסקתי המון במבצעים מיוחדים עלומים שאי אפשר לספר. אשתי עד היום מנסה להוציא ממני כל מיני סודות, אני אומר לה, יש דברים שאני לא אספר לך לעולם. ולשמחתי נפלו בחלקי כמה מבצעים שכן התפרסמו, כמו נגיד אביב נאורים ומבצע אנטבה. היו עוד מבצעים, קודם כל באמת במהלך השירות הצבאי שלי, פה אני מתאר תקופה שהייתי קמ"ט בענף תקשורת, אז זה היה ענף, סגן אלוף עמד בראשנו, לימים גדלנו להיות מחלקה, והייתי ראש ענף תכנון, הייתי ראש ענף קשר למבצעים, הייתי קצין קשר חילי, השתתפתי בהרבה מאוד מבצעים, סתם לדוגמה, אני זוכר, כשהייתי קצין קשר חילי, היה מבצע בתוניס של חיסול אבו ג'יהאד. אני זוכר שישבתי עם אבי ובינון, שהיה מחה באותם ימים, הוא כבר נהיה מחה, אני הייתי קצין קשר חילי. זה היה מבצע מאוד מורכב, כי החבר'ה הפליגו באוניות איזה 3 ימים לכל כיוון. אבל בלילה שממש הביצוע, שסיירת מטכ"ל עם יעלון שהיה מפקד סיירת מטכ"ל באותם ימים, עשו את המבצע, ואנחנו ישבתי עם אביהו, אני זוכר, בתא השליטה, שפיקד על כל הדבר הזה, ודיברתי עם אביהו על תקשורת, חד פס וכל מיני דברים כאלה. עם אביהו בכלל היו לי יחסים מאוד טובים, מאוד אהבתי אותו. והיה לי הכבוד והעונג לטוס בהרבה מאוד חפ"קים שהטיסו את יהודי אתיופיה. שהיינו עושים מבצעים להנחית קרנפים בסודן, להביא יהודים מאתיופיה. טסתי גם עם אביו, אני זוכר יום אחד, באחד החפ"קים בבוינג כזה, שהיינו טסים עם חפ"ק מלמעלה, הקרנפים היו נוחתים בסודן, הלוא היו מעבירים אותם רגלית מאתיופיה לסודן, והקרנפים היו נוחתים במנחת אפר כזה ולוקחים אותם. הרבה מאוד פעילות מבצעית, אבל גם עסקתי בתכנון, הייתי כאמור ראש ענף תכנון, הייתי ראש ענף קשר למבצעים. מוטי, אני רוצה שתתאר לי את הקריירה הצבאית שלך. איך אתה מתקדם בסולם הדרגות, איך אתה מגיע להיות קצין קשר ראשי? אוקיי, אז אני הוצבתי ל-533, הייתי סגן מפקד 533. מה זה 533? יחידת הקשר של חיל האוויר, הזכרתי אותה, שהיא יחידת קשר ניידת שגם מפעילה ממסרים מוטסים, וגם בעצם כל הפעילות שמחוץ לבסיסים, למשל סוללת אוק פורסת, צריך לבוא קרון קשר מי"ק 533 לספק לקשר. חפ"ק כזה שפורס לאיזשהו מקום, משגב מנרה 533, הם פרוסים בכל הארץ. והייתי הסגן שם, תקופה שוב של מבצעים מיוחדים, הפעם אתה מהשדה, זאת אומרת, הייתי פעם מצד קצין שדה ופעם מטעם מפקד חיל אוויר, במקרה הזה זה בשדה. פעילות שמאוד אהבתי אותה. רוב הפעילות שלך הייתה של מבצעים מיוחדים? לאו דווקא מבצעים מיוחדים, אבל באמת הרבה מבצעים מיוחדים. שמע, היו לנו שנים שהיינו עושים חפ"קים במנרה.
עוד מה שנקרא לפני שלג, לפני שלום הגליל, היו המון מבצעים שהיינו באים למנרה, עושים חפ"ק שם בלילה, עושים כל מיני מבצעים בתוך לבנון, תמיד יש נציגות חיל האוויר, תמיד יש, אין כזה מבצע שעושים כוחות היבשה בלי שחיל האוויר מעורב בזה, זה תמיד ככה. אז תמיד יש חפ"ק חיל האוויר, מישהו צריך להביא את הקשר. אנחנו גם היינו מבינים את הקשר, גם היינו מבינים את האוכל. זה הייתה, מפקד היחידה שלי החליט שאנחנו גם מארגנים את האוכל, אז גם ארגנו את האוכל לאירועים האלה. אז בילינו בצפון המון פעמים. אני זוכר מבצעים באום חשיבה. אני זוכר מבצע באום חשיבה שהתחפשנו, היינו צריכים לעבור כי הייתה איזו מגבלה מי יכול להגיע לאום חשיבה של כמה אנשים וזה, אז היינו צריכים להתחפש. אני זוכר כל צוות החפ"ק התחפש, אני לא זוכר אפילו למה, אבל אני זוכר שהיינו צריכים להתחפש כדי להגיע לחפ"ק באום חשיבה. לפני מלחמת יום הכיפורים. כן, בוא נגיד שהרבה מאוד מהפעילות שלי במהלך השנים הייתה בתחום המבצעים. אבל גם הייתי ראש ענף תכנון, הייתי נדמה לי אחרי שסיימתי תפקיד סגן מפקד, נדמה לי שהלכתי לפום, לא זוכר בדיוק בשנים, ואחר כך הייתי ראש ענף תכנון מערכות תקשורת, שזה ראש ענף תכנון, זה בעצם אחראי על הצטיידות, על תכנון של דברים, על כתיבת דרישות מבצעיות, מה שנקרא תחום האמל"ח של חיל האוויר, אבל בחיל האוויר זה מחולק, אנחנו כאילו היינו להק אוויר, שזה הלהק המבצעי, ויש להק ציוד, שזה הלהק שמבצע את מה שאתה מבקש, אבל מי שכותב את הדרישה המבצעית, מה צריך וכל זה, זה ענף תכנון. גם התעסקתי בזה לא מעט שנים. איפה היית בשלג? בשלום הגליל. אוקיי, בשנת 82, נדמה לי ביוני, לא ביוני, אני התמניתי באפריל, כן, חודש לפני, במאי, התמניתי לראש ענף קשר למבצעים. הייתי עוד רב סרן, עם עוד שנה וחצי פזם לסגן אלוף, ולא נתנו זה, אז הייתי ראש ענף רב סרן. אני זוכר שנפגשתי עם ראש ענף משולבים, אמרתי לו, בוא, אני קורא את פקודת מבצע של שלג, או איך קראו לזה, אני לא זוכר זה, והיא נראית לי מאוד לא מציאותית. זה היה חודש לפני שפרצה המלחמה. כשפרצה המלחמה, ערפל קרב שלמדתי ממנו מה זה ערפל קרב. כמה אי בהירות, אני זוכר שקיבלתי כל מיני פידבקים מהצפון על כל מיני דברים שבסוף שלחתי קצינים לצפון לראות מה בדיוק קורה, כי מה שאני שומע אין לו קשר למציאות. משל"ק צפון, זה אותו משל"ק צפון שדיברתי איתך על מלחמת שלום הגליל, לימים הקימו שם משל"ק בהר כנען, חבל על הזמן, יותר מאוחר עשו משהו יותר רציני. אותו יום התקשר אליי מקש"פ צפון, ואמר לי, שלח לי תדרים של המטוסים שתוקפים. הלוא איך התחיל שלג עם התקיפה של האצטדיון הכדורגל שם בביירות. ואני אומר לו, אוקיי, תלך למכשיר טלפון המוצפן שלנו, לסיגמה, ואני אתן לך את התדרים. אז הוא אומר לי, הסיגמה לא עובדת. והתברר שכל מערכת התקשורת המוצפנת שלנו לא עובדת. התחלנו לא טוב, מה שנקרא, המוצב הזה, שבמלחמת יום הכיפורים הייתי קצין הקשר שלו, הפך להיות מונסטר די גדול, שמשם בעצם פעלה כל המלחמה, החלק של חיל האוויר במלחמה. אני זוכר, אמרתי קודם, ערפל הקרב, אני זוכר שהבנתי את המשמעות של ערפל הקרב. מה זה נקרא? שכל אחד הוא מספר לך סיפור אחר, כל אחד רואה את זה מנקודת המבט שלו, ואתה קשה לך להחליט רגע על איזה, מהי נקודת המוצא שממנה אני מתחיל לעבוד. אבל היה לא פשוט, מלחמת שלג הייתה לא פשוטה,
בכל מה שקשור למשל"ט שלנו הצפוני, ובכלל הפעילות שלנו פרסנו המון, פרסנו למחניים. אני זוכר שכששאלתי אותו, את ראש ענף משולבים, תגיד, למחניים אתה פורס? הוא אומר לי, לא, למחניים אני לא פורס. ביום הראשון פרסו שם 2 טייסות מסוקים. עכשיו, כל טייסת כזאת שפורסת, אתה חייב לארגן לה מערכת תקשורת. בתוכנית המקורית של פקודת המבצע למבצע הזה, לא היה מתוכנן שפורסים למחניים. ופרסו למחניים, כי המלחמה היא כזאת דינמית, וכל תכנון הוא מה שנקרא תוכנית לשינויים. אז הייתי ראש ענף קשר למבצעים, אני חושב 3 שנים, משהו כזה. במהלך התקופה הזאת, הרבה מאוד מבצעים בת"ש, והרבה מאוד מבצעים מיוחדים. זהו. אוקיי, אז כשסיימתי תפקיד ראש ענף קשר למבצעים, יצאתי ללימודים, לימודי הנדסאים. עשיתי 2 לימודי הנדסאים, וכשסיימתי אותם התמניתי להיות ראש ענף תכנון. דיברתי על ראש ענף תכנון ועל מה שהוא עושה, אני חושב שנדמה לי שבלוחות הזמנים הייתי קודם ראש ענף קשר למבצעים, אחר כך ראש ענף תכנון, כי אני זוכר כשהתמניתי להיות קצין קשר חילי, זה היה אחרי שהייתי ראש ענף תכנון, אם אני זוכר נכון. זה היה ינואר 88, אני זוכר ביום שקיבלתי אלוף משנה את התפקיד, ביום הזה נולד לי הבן הצעיר שלי. היה טקס אצל דן שומרון שהיה הרמטכ"ל, העניק לי דרגה מצד אחד, אשתי מהצד השני עם קרס גדולה, ושני הבנים הגדולים מקבלים מין מזכרת כזאת מהרמטכ"ל, היא חרוט עם שמם, ונגמר הטקס הזה, נסענו לבית החולים, ולקחתי את אשתי, שמתי אותה שם, הבאתי את 2 ילדים ליבנה לחברים, חזרתי לבית החולים ונולד הבן הצעיר. 22 לינואר 88. התחלתי תפקיד של קצין קשר חילי, 4 שנים כיהנתי בתפקיד הזה. מה היה עיקר, איך ראית את התפקיד, העיקר המשימה שלך כקצין קשר ראשי? תשמע, בתקופתי עשינו המון דברים שקשורים לאמל"ח, לשינויים בתחום האמל"ח. אתה יודע, אני תמיד אומר שתחום התקשורת זה התחום שהתקדם הכי הרבה לעומת כל תחום אחר שאני מכיר מסביבנו. אם תיקח, לאבא שלי היה אוטו. גם כשאבא שלי היה חי היו מטוסים. זה היה אוטו, אתה יודע, פשוט יותר, אם אולי הוא היה מוטט ככה כשזה, אבל גם היום יש רכבים, גם אז היו רכבים, בלי מזגן, גם אז היו מטוסים, אולי צרכו יותר דלק, אולי פחות איכותיים, אבל מה שקרה בעולם התקשורת אין לו אח ורע בשום תחום אחר. אני זוכר שהיה לנו באחד הקומות בבור של הקריה, מין אולם מחשבים ענק שהוא בעצם היה חדר הטלגרפיה, או מה שנקרא החדר האחורי של מערכת הטלגרפיה. הוא תפס חלל ענק של מקום עם מחשבים ענקיים שהיו. ואני זוכר שבאו אליי להק ציוד, שזה הלק שמממש לנו את מה שאנחנו מבקשים, ואמרו לי, מוטי, אפשר לבנות מערכת חדשה שכל האולם הזה מתרוקן, ושמים בסוף 2 מחשבים אחד גיבוי לשני. שלא האמנתי, אבל זה מה שקרה. אני זוכר שבאתי לרמ"ט, ואמרתי לו שזה מה שאנחנו הולכים לעשות. בתקופתי עשינו המון שינויים, כי גם הייתה הקדמה של הטכנולוגיה שאפשרה את כל הדברים האלה. התמקדתי בטיפול באנשים, שמאוד אהבתי את זה, והייתי מן הסתם מכור למבצעים מיוחדים, למרות שהייתי קצין קשר חילי והיה לי ראש ענף קשר למבצעים, שהוא התעסק מזה באופן ישיר, אבל הרבה דברים, כמו שהזכרתי קודם, שישבתי עם אביהו ביחד במבצע
של החיסול של אבו זיאד בתוניס. תקופה של 4 שנים, מאוד אהבתי אותה. אפשר להגיד, אם יש 2 תקופות במהלך השירות הצבאי שלי, שאני מסכם אותם כתקופות הכי משמעותיות, שהכי נהניתי והכי אהבתי אותם, זה התקופה הראשונה כקצין, שהייתי קצין בשארם, שהייתה תקופה נפלאה, מכל הבחינות, גם בהיבט החברתי, המקום, הים, וגם בהיבט המקצועי של מה שנתנו לי, והצלחתי לממש שם ולעשות, למרות שהייתי שם תקופה יחסית קצרה, וגם כקצין קשר חילי, הספקתי המון, הייתי גם תקופה קצת יותר ארוכה מהרגיל, והיה לי קשה לעזוב את זה, תקופה נפלאה. אתה משתחרר אחרי תפקיד קצין קשר ראשי, אתה משתחרר? כן, אני משתחרר, למעשה זה התפקיד הכי בכיר שהייתי יכול לעשות כקצין קשר, ההכשרה שלי זה קצין קשר, וזה בעצם התפקיד הכי בכיר. זה היה ברור שאני משתחרר, אני לא הולך לחיל הקשר, אתה יודע, אגב, שהייתי קצין קשר חילי, אז הקשרר נהג לזמן אותי אליו לכל מיני מפגשים, וחשב שאני חלק מהמטה שלו, אבל לא הייתי חלק מהמטה שלו, אני עברתי מסלול לגמרי אחר, הירוקים זה מנטליות לגמרי שונה, מזמנים אותי לדיונים שמתחילים ב-8, 9, ב-10, כי הם היו רגילים שבשדה זה מה שהם עשו, שכל היום מסתובבים והדיון הוא ב-9 בלילה, משהו כזה. אבל הייתה לי מערכת יחסים נהדרת עם חיל הקשר, בין השאר בתקופתי, כשהייתי קצין קשר חילי, הברש היה רמ"ח אג"ם ועבדנו המון במשותף. היו הרבה פעילויות של עבודה משותפת. רק נזכיר, הברש הזה, הברש הבורשטיין, כן. שאותו גם כן ראיינו לפרויקט הזה. כן, כן, שאיש יקר שמאוד אהבתי אותו. היה גם מקשב צפון ועבדנו במשותף. הייתה לי מערכת, עד היום יש לי מערכת יחסים מאוד טובה עם האנשים האלה חלפו המון שנים. ואנחנו עדיין במערכת קשרים מאוד טובה. מה אתה עושה באזרחות? באזרחות, אחרי שהשתחררתי, התחלתי לעבוד בחברה שעבדה בעיקר בסינגפור. הייתי על הקו לסינגפור כמעט 14 שנים. חברה שהתעסקה בבנייה של מוצבי פיקוד, בעיקר בהיערכות המערך האזרחי של סינגפור לחירום. זה לא צבא, זה המערך האזרחי, זה כל מה שקשור לאג"א, לרפואה, לכיבוי אש, לכל הגופי החירום, המשטרה, איך הם נערכים, הקמת המוצבי הפיקוד שלהם, אני התעסקתי בעיקר בהקמת מערכות התקשורת שלהם, מערכות השליטה שלהם, והייתי על הקו, זאת אומרת, לא ישבתי שם באופן קבוע, נסעתי הלוך חזור, לפעמים לחודש. תקופה גם נהדרת, עם הרבה מאוד סיפוק, עם הרבה מאוד, מה שנקרא, יצא לי לבקר את המזרח הרחוק על כל גווניו. היית רק בסינגפור? זה עבדת רק עם סינגפור? כן, רק עם סינגפור, כן. אחר כך עבדתי גם עם גופים במשרד הביטחון, עשיתי כל מיני פעילויות מול משרד הביטחון בישראל, גם היערכות לחירום, ואני כבר הרבה שנים בפנסיה, ומאוד נהנה בפנסיה. אני שנים רבות עשיתי פעילויות של התנדבות, הייתי יושב ראש של צוות יבנה, עם הרבה פעילות של תכנון, טיולים וכל מיני דברים שמה שנקרא לטובת הציבור הזה של גמלאי צה"ל. הייתי יושב ראש השכונה הצבאית פה, ואני כבר הרבה מאוד שנים בהתנדבות מחלק אוכל לנזקקים פה ביבנה. גם זה מאוד מעניין לפגוש פתאום את העולם הזה שאתה לא מכיר אותו. אני גר ביבנה הרבה שנים, אנחנו כבר פה מ-82, ופתאום אתה נחשף למקומות ביבנה ולאנשים ביבנה, לדירות ביבנה שלא תיארת לעצמך שיש גם אוכלוסייה כזו שגרה פה, שחיה במדינה הזאת ככה.
המשפחה הגרעינית, לפני שאנחנו מסיימים. כן, המשפחה הגרעינית. מי אתה נשוי? נשוי לליאת, ליאת ברקאי. אגב, היינו באורקובסקי, וסיפרתי על זה, נכון? שהחלפתי את שמי לברקאי. התחתנו ב-79, יולי 79, נולדו לנו 3 בנים. הבן הבכור נמרוד, רואה חשבון, גר באוסטין, טקסס, כבר כמה שנים טובות, נשוי עם ילדים. יש נכדים, הדור והונורה, וקלתי שלקחה אותו לטקסס, דייז. הבן האמצעי, אמיר ברקאי, גם רואה חשבון, הסתבכתי עם רואה חשבון, שגר פה 3 בתים ממני, מה שנקרא, הגשים חלם כל הזמן לגור בבית פרטי, ולשמחתי הם קנו פה את הבית, 3 בתים איתנו, 3 ילדים, רותם הבן הבכור, נכד הבכור, גילי, הבת האמצעית, ואלמה הבת הקטנה, והילד האישה, והבן הצעיר, זה שנולד ב-22 לינואר 88, שהוא רווק, שוק ההון, עושה חיים, גר בתל אביב, אורי ברקאי. הם כולם עכשיו בבודפסט, היום בערב, משחק של הפועל תל אביב. זהו, נחמד לי שהקפנו את כל המשפחה הגרעינית, נכון? הזכרת הפועל תל אביב, זה חיידק אצלכם? זה חיידק של אני פחות, אבל הילדים והאישה, כן, אני הייתי אוהד הפועל תל אביב, מכבי נתניה, סליחה, בצעירותי ובימים של שפיגלר, מאוד אהבתי את הקבוצה הזאת, אבל הילדים איכשהו, אני לא יודע איך, נדבקו בחיידק של הפועל תל אביב, הם אוהדים שרופים, גם של הכדורגל וגם הכדורסל, מינויים, נוסעים, הנה, הם עכשיו כולם, בהרכב מלא, כולל הבן שהגיע מאוסטין ל3 ימים לראות משחק בבודפסט. אבל מבחינתם זה מפגש וזה על הכיפק. אני פחות בעניין הזה. אני בכדורגל משתעמם, אתה יודע, זה עם הביתות האלה, קדימה אחורה, קדימה אחורה, עד שיש איזה גול יפה. את המונדיאל אהבתי לראות, כי היו שם משחקים יפים, אבל משחקים בליגה של בישראל פחות אני בעניין הזה. יש לך איזה תחביב מיוחד? כן, התחביב שלי זה צילום ועריכת אלבומים, ותראה, יש פה אלבומים בשפע. אני כל טיול וכל אירוע משמעותי, אני עושה אלבום, אני טוב בתמונות, בעריכה, כל טיול שאני יוצא, אני עושה סרטוני וידאו של הטיול, החבר'ה מאוד אוהבים את זה, אני אוהב מאוד לערוך תמונות, ומה שנקרא להשתמש בתמונות של נוסטלגיה, והיום בכלל העולם הזה עם הבינה, זה חבל על הזמן. אני מאוד אוהב את זה. אמרתי לך, כשביקשת תמונות, אמרתי לך שאני פריק של תמונות, תמונות לא חסר לי, הן מסודרות, אתה יודע, כשחגגנו, הם חגגו לי 70, אז הבן שאל, אבא, אני יכול להיכנס למחשב שלך? לא הייתי אז בארץ, הוא אומר לי, אבא, הייתי בשוק איך התיקיות מסודרות של התמונות, של הכל. עשו לי מצגת מאוד יפה, היה להם בסיס טוב, מה שנקרא, קר נרחב של תמונות מסודרות, זה עולם נהדר, שאני מאוד אוהב אותו. בגלל זה שאלתי אותך כל מיני שאלות על איך אתה מצלם וכו'. אז אני אשמח לצרף לך לאוסף עוד סרטון, זה לא סרטון, זה כבר חתיכת סרט על הרעיון איתך, אז הוא יצטרף לאוסף של הדברים המצולמים והמוקלטים שלך. כן, אכן, היום אנשים לא יודעים שאפשר לצלם ולעלות ביוטיוב, וזה יושב ביוטיוב, חבל על הזמן. אני לא מבין איך הם מחזיקים מעמד, איזה שרתים הם צריכים שם. זהו, היה לי כיף, אפי, באמת, לרגע ראשון שהציעו לי להתראיין, היה לי איזושהי היסוס קל, אבל באמת לשניות, ואחר כך אמרתי, כי כבר הצטלמתי בעבר, אבל
אמרתי, וואלה, יהיה תיעוד מלא של הכל, ואני שמח שעשינו את זה. אני רוצה להודות לך, היה כיף לשבת איתך, ומה שנשאר לי זה לאחל לך בריאות טובה, ונחת מהמשפחה. תודה, תודה. תודה לך.